מאז ומתמיד ייחסו בני האדם משמעות וחשיבות רבה לתחום הבנייה והארכיטקטורה. ברבות השנים התעצמו האתגרים למתן פתרונות מקיפים, יהודיים, אסתטיים ופונקציונליים כאחד. וכאן בדיוק סיפורנו מתחיל, סיפורה של קבוצת הלוקל. יכולנו פשוט לספר לכם על 5 חטיבותיה של הקבוצה המספקת מכלול פתרונות מקיפים בתחום מעטפת המבנה, ועל 35,000 המטרים של אולמות התצוגה, משרדי התכנון, עיצוב, אולמות ייצור, שינוע והרכבה. יכולנו לספר על למעלה מ-55 שנות עשייה ותרומה לבניין הארץ, על מפעלי הקבוצה הפרוסים ברחבי ישראל, ועל אלפי לקוחותינו הנהנים ממעטפת מקצועית של פתרונות הסתרה, הצללה, חיפויי מבנים, בטון אדריכלי ומעקות. יכולנו אף לספר על הצוות המיומן והמקצועי והגישה הבלתי מתפשרת, תשומת הלב לפרטים הקטנים, האווירה המשפחתית, המסירות, האכפתיות, ההקשבה והשירות האישי. יכולנו, אך בחרנו לספר עליהם, על כל אותם אלה המהווים את הכוח המניע, המאפשר לקבוצת הלוקל להמשיך להוביל ולהיות כל מה שהיא עבור לקוחותיה, ולמען בניין הארץ. בחרנו לספר על קבוצת אנשים איכותית, מסורה ומיומנת, העושה לילות כימים בנחישות והתמדה, לספק פתרונות יצירתיים ומותאמים לכל אתגר, על רמת ביצוע גבוהה, זמינות ועמידה בלוחות זמנים. כי הסיפור שלהם הוא הסיפור שלנו, והסיפור שלנו הוא הסיפור שלכם. נכונים לכם בכל מקום, בכל עת ולכל אתגר. קבוצת הלוקל, עוטפים אתכם במקצועיות.